היי, שלום. זה שוב אני, אלכס, סוכן נדל"ן בפרדס חנה כרכור. והיום אני רוצה לדבר איתכם על משהו שהוא אחד הנושאים החשובים, לא הכי חשוב, במחירה של דירה. איך אנחנו קובעים את המחיר של הדירה שלנו? יש ככה, אנשים בדרך כלל, רוב האנשים, מה שהם עושים שמוצאים נכס למחירה, מסתמכים על מה שכתוב באתרים לפרסומים של מחירות, של נכסים, יד 2, ווין ווין, כל מיני אתרים לדוגמה כאלה. רואים בכמה אנשים אחרים מעלים את הדירות שלהם למחירה באותו אזור, באותה שכונה, ומסתמכים על זה שזה למעשה המחיר המדויק. אבל מה? זה מידע לא כל כך אמין, כי הרבה מהאנשים שמפרסמים שם דירות למעשה, זה כאלה שלא באמת רוצים למכור, זה אנשים שרוצים רק לבדוק את מחיר הנכס שלהם בשוק, ומפרחים בלון ניסוי, מה שנקרא. מעלים הודעה, זה לא עולה להם כסף. מעלים מחיר שהוא בדרך כלל הרבה יותר גבוה מהמחיר בשוק, ומחכים לתגובות. ומה עושה בן אדם שבאמת רוצה למכור? כשהוא לא יודע, אין לו נתונים אחרים איך לקבוע, הוא מסתמך על זה. השיטה הנכונה כדי לקבוע כמה עולה דירה היא פשוטה מאוד. יש לנו אתר, למעשה האתר הכי אמין כיום, זה האתר של רשות המיסים, שנכנסים אליו לקטגוריה שנקראת מידע נדל"ן, וכשמגישים גוש חלקה, אפשר למעשה לקבל, בואו נגיד למשהו כמו חצי שנה אחורה, את כל הדירות שנמכרו, באיזה מחירים בדיוק, אלה אחוזים שהופקדו ברשות המיסים, וזה המידע הכי אמין. לא צריך להסתמך על שמועות, ולא זה אמר לי, ולא שמעתי מזה, והשכן אמר שמחר ככה, והוא אמר שכאן על מחיר כזה. זה המידע הכי אמין, ומי שרוצה להיות עוד יותר בטוח בעצמו, יכול תמיד להתייעץ עם אנשי מקצוע, שמאים, אבל זה בדרך כלל יכול לעלות כסף, אפשר גם לפנות לסוכני נדל"ן. מי שמכיר סוכן נדל"ן שהוא יודע שהוא אמין ומקצועי ואחד שמכר דירות באזור הזה, כדאי ללכת אליו. כי זה מידע אמין בדיוק כמו ברשות המיסים. הרבה פעמים סוכני נדל"ן מקצועיים באזור הזה גם יודעים את המחירים, עוד לפני שהחוזים האלה הופקדו ברשות המיסים, כבר יודעים על עסקאות כאלה שקרו, לפעמים הם בעצמם סגרו את העסקאות, ואלה האנשים שיודעים הכי טוב להעריך נכסים באזור הזה. כמובן שכל דירה היא לגופה, יש דירה יותר מושקעת, יש פחות, כיווני אוויר, קומה, כל מיני דברים כאלה שמשפיעים על מחיר הנכס. אבל בגדול, אנשי מקצוע כמו סוכני נדל"ן או באתר רשות המיסים, זה הקנה מידה הכי טוב כדי לקבוע את המחיר הנכון של הנכס.